ברק סיגאווי. כל הזמן הם רק אומרים לי שיש לי פוטנציאל, שאני יכול להיות כוכב, אבל הראש לי בחלל. זה לא נסבל כמו קניבל, זה אוכלתי מבפנים, שם עליהם פס רחק כמו פולו של ארצים קטנים. אחי תפנים, זה לא מתאים לי מה שהם אומרים לי. שומע אותם חופרים, אני מחליף צבעים כמו קינלי, חזק וממכר כמו פנטה אקזוטית, כוכב על המסך בטלוויזיה כמו פטריק, ולא רוקט טקטוניק אבל זוהר כמו סטוניק, מקיף את העולם במהירות כמו סטוניק, אבל אני לא יכול, לא משה ולא קיפוד. מביא אותה בסל, גורם לאיבר שלכם לעמוד, לחברות שלכם לרקוד, לנשמות שלכם לנדוד, כי יש לי קצב משחרר. מה זה נוט? אם אתה מרגיש שאתה לא קשור אז תתגבר, כי אני כמו דודו אהרון, ובזמן שתפקו שהמצב הוא עגום אני ארגיש כמו מלך כל עוד אני ערום. יש בי משהו קצת דפוק, את זה אני יודע, ברגעים שהכעס משתלט ואני משתגע, לשמיים חזק צורח ובאף אחד לא בוטח, רק תשים לי קיר מולי ואני כבר נוגח. הבנתי שאני צריך לשלוט ברגשות, לא להתמכר אליהם ולהפסיק עם השטויות, כי צרות מביאות איתן רק עוד בעיות. ואם אתה למעלה אפשר להגיע רק לפחות, ושאני נוחת למטה לפחות אני מאושר, כי יש לי את האחים שלי שאיתם אני לא נשבר, וכמו נער אני לא נשאר אלא זורם ישר אליי בלתי מוכר. אני לא איתי אבל תקרא לי חייזר, כי עכשיו הכל מתחיל עולה למעלה כמו טיל של החמאס, זורק את הגרס אני משתנה כי לי נמאס לאכזב שוב את אמא ולהוריד לה את החיוך, כי הגעתי נמוך ועכשיו אני עולה וצועק לך בתנוך שאדוני מלך אדוני מלאך, אכל הקרקע רק אני שולט. אתה מתלבט אם לצאת מולי בסוף אתה תתחרט, משחק אותה גיבור וכמו ויברטור איך הלב שלך רוצה. שיט! הלכתי לממש את הפוטנציאל חברים.